בוקר של שבת, שקט, וכל מה שמתחשק לי זה פנקק. כזה אוורירי, מפוצץ בחמאה, ועליו המון מייפל ושוקולד. נשמע מוכר? אין מי שיתנגד למנה כזאת. וכשאני קוראת לכולם לבוא לאכול פנקקים, ההתייצבות היא מיידית. הבעיה, שעל כל התענוג הזה אני משלמת ביוקר. המרכיבים שלו רחוקים מלהיות שיא הבריאות. קמח לבן, סוכר, ערימות של חמאה. כמובן שיש לי כמה אופציות בריאות ונפלאות לא פחות לחביתיות הטעימות האלה. ונכון שבכל הבלילות הבריאות בדרך כלל התוצאה דחוסה ומחניקה. מבטיחה לכם שבמתכונים האלה התוצאה אליפות. המתכון הראשון, אפשר להחליף את הקמח הרגיל לקמח מלא. וחצי מכמות הקמח להחליף בקוואקר, שזה בעצם שיבולת שועל תכונה. את הסוכר נחליף לחום, ונוסיף במקום שמן חצי כוס יוגורטיזים. או כוס חלב סויה, או חלב שקדים, לפי העדפה שלכם. מערבפים את כל המרכיבים היבשים, מוסיפים אותם לרטובים, מתגנים את הבלילה במחווה טפלוני מעט שמן קוקוס, ומגישים אותם חמים אחרי שפיזרנו מעל המון פירות טריים, יוגורט וכמובן מייפל. מתכון נוסף שיעזור לכם לפתוח את היום, עם חיוך מאוזן לאוזן, הוא פנקק בננה ויוגורט עם סילן וטחינה גולמית. זה מתכון שמצאתי לפני המון שנים ואני לא מפסיקה ליהנות ממנו. הפעם נשתמש בכוס וחצי של קמח קוסמין, שהוא נהדר. נוסיף לו כפית אבקת אפייה עם שתי כפות של סוכר חום, ונשתמש בגביע יוגורט ובננה אחת מאוחה. לזה נוסיף חצי כוס חלב רזה ומעט תמצית וניל. גם כאן נערבב את היבשים לחו"ל ואת הרטובים לחוד, ונאחד אותם לבלילה אחידה. נטגן במעט חמאה או שמן קוקוס, ונגיש עם סילן וטחינה גולמית על פרוסת בננה טריה. תענוג אמיתי. חשוב לי לציין שתמיד אפשר להחליף ביצים ברסק תפוחי עץ, את החלב בחלב אורז או חלב שקדים, יוצא נהדר גם בגרסה הזאת. תזכרו שאפשר להכין פנקקים. מדלעת, מבטטות, מגזר, ולמעשה כך מוסיפים קלורות טובות ומורידים את הסוכר הלבן והלא בריא. אם מוסיפים מתיקות נוספת מדבש ומסילן ומשתמשים בטמח נכון, יוצאים פנקקים אווריריים וטעימים להפליא. אז קדימה, לכו לאכול פנקקים מושחתים ובריאים. לעוד פרטים, מתכונים והפתעות, בקרו בעמוד הפייסבוק שלנו או באתר goodies.tv